שלום לכם חברות וחברים, נפתור שאלה עכשיו משאלון 581, טעות, 5 יחידות, זה מועד קיץ 2022, מועד ב', שאלה 4, גיאומטריה. האמת, רוב השאלה היא בלי מעגל, אבל אי אפשר להגדיר אותה בלי מעגל, כי בסוף סעיף קטן עם מעגל. הקישור השאלה נמצא למטה, בואו נתחיל. במלבן A, B, C, D, הנקודה E נמצאת על הקטע A, D. אוקיי, על הצלע A, D. הקטע C, שימו לב במלבן, הקטע C, E חותך את אלכסון B, D בנקודה F. בסדר, כמו בציור. המרובע E, B, רגע, בואו נקרא את זה כמו שצריך. המרובע E, A, B, F, הוא בר חסימה. בר חסימה ניתן לחסום אותו במעגל. זה דבר שצריך לצאת לנו ישר בראש, תכף אני אומר. צריך להוכיח שמשולש DAB, משולש DAB, ומשולש BFC, BFC, דומים. בסדר? אז להסתכל DAB ו-BFC. אז קודם כל, אני אתחס לנתון העיקרי בשאלה, שומרים EABF הוא בר חסימה. בר חסימה זה אומר שמרובע שהוא בר חסימה, סכום הזוויות הנגדיות זה 180 מעלות. אז למשל, אם זו תהיה אלפא, זו תהיה 180 מינוס אלפא. זו 90, כי זו זווית במלבן, אז זו שמולה משלימה ל-180, אז זו גם 90. אם זו 90, אז כמובן כל החבורה פה 90. כל הזוויות פה 90. אני עושה השלמת זוויות, אם זו אלפא וכל זה 90, אז זו 90 מינוס אלפא. אני כבר במשולש הזה, זה יש פה 90, 90 מינוס אלפא, אלפא. בסדר? זה כולנו יודעים להשלים זוויות כאלה. אני אמשיך, הנה, 90 מינוס אלפא. לא עוצר, אז זה גם 90, אז זו אלפא. אז זו 90 מינוס אלפא. תראו, זה כבר, באמת, אני לא צריך שינחו אותי. יש פה כל כך הרבה משולשים דומים זה לזה. באמת, תראו, איפה שלא הסתכל, זה משולשים ישרי זווית עם זווית אלפא. ישר זווית עם זווית אלפא. ישר זווית עם זווית אלפא. גם זה, ישר זווית עם אלפא. עכשיו בואו נלך למשולשים. DAB, DAB, להוכיח שהוא דומה ל-BFC. אז יש לנו פה משולש עם 90 אלפא, וגם פה, אם אני אסתכל BAD, יש לי 90 וגם אלפא. אז זווית זווית. כמובן לא צריך להראות שהזווית השלישית שווה. אז זווית זווית, אבל עשינו כלל שברגע שאני מראה משולשים דומים, אני מיד ארשום איזה צלע מתאימה לאיזו צלע. אז אני ארשום DA שווה AB, נכון? DA, AB ו-DB. וזה מתאים ל-BF, תכף אני רוצה לומר לכם משהו על זה, BF, אחר כך FC, ואחר כך BC. אני עשיתי את זה לפי איך שכתוב, אתם רואים BC הולך עם DB, ו-DA הולך עם BF, DA הולך עם BF, AB הולך עם FC. אבל תעשו את הדבר הזה באמת בהסתמך, אבל בואו, אחד לכמה יקרה, אני לא יודע, תמיד נותן עזרה, תזרקו מבט אם זה גם בסרטוט מסתדר. למשל, DA זה בין ה-90 ל-90 מינוס אלפא, היא מתאימה ל-BF. BF באמת בין ה-90 ל-90 מינוס אלפא, בואו נסתכל על עוד אחד, AB בין ה-90 לאלפא, AB, אז FC בין ה-90 לאלפא, יופי. איך הוא תדעו, מחר יהיה טעות דפוס וכתבנו את הצעות, לא נכון. נתון DE שווה EA, DE שווה EA, אז זה שווה לזה, אני אסמן את זה X, גם זה X. ככה אני נוהג תמיד לסמן באותיות, שאומרו לי משהו שווה. חשב את היחס EF, נראה שאני לא פספס פה כלום, EF ל-FC. EF, FC. סימנתי את זה X, זה X. אני לא יכול לעשות פה כלום, זה, כל זה, AD 2X, אז גם BC 2X, נכון? אפשר למצוא עוד משהו, לבטא פה? לא. EF, FC, מתמקד בזה, אז כבר אמרנו לפני זה, שיש לי פה הרבה משולשים דומים, נכון? זה וזה דומים, הנה, 90 אלפא, 90 אלפא. מה היחס הדמיון? זה חלקי זה, כי זה יתר, DE, וגם זה יתר במשולש הזה. אז היחס,
x חלקי 2x. כלומר, אם אני מצמצם, זה 1 ל-2. אז הצלע הזו מתאימה לצלע הזו. EF חלקי FC היא כיחס הדמיון, 1 ל-2. אז יחס הדמיון היא 1 ל-2. אז אלה משולשים דומים, אבל מי שלא ראה או יכול להשתמש בהרחבה שנייה של טלס, מה שאנחנו קוראים בכינוי, שעון חול, כן? DE מקביל ל-BC, כי צלעות נגדיות במלבן מקבילות, נכון? אז מה אומר הרחבה 2? זה חלקי זה, כלומר X חלקי 2X, שווה לזה חלקי זה, שווה לזה חלקי זה. כלומר EF חלקי FC, EF חלקי FC, שווה ל-X חלקי 2X, שזה 1 ל-2. או בדמיון או בזה. בעצם אנחנו מבינים שגם זה. זה, אם אני אקרא לזה Y, אז זה יהיה 2Y. ואם אני אקרא לזה Z, אז זה יהיה 2Z. היחס פה 1 ל-2, 1 ל-2, 1 ל-2. אוקיי. נסמן את שטח המשולש DEF באות S. משולש DEF זה. DEF באות S. הביאו את שטחי המשולשים DFC, DFC, אוקיי, ו BFC. BFC ו DFC. זה וזה. באמצעות S. את השטחים שלהם באמצעות S. אז יש לנו פה משהו קל, כבר ציינו קודם שהמשולש הזה DFE והמשולש הזה BFC הם דומים, אמרנו, לפי זווית זווית, ויחס הצלעות זה 1 ל-2. אז מה יחס השטחים? במשולשים דומים יחס השטחים הוא יחס הצלעות בריבוע. היחס בין השטחים הוא כמו יחס הצלעות אבל בריבוע. אז אם היחס הוא 1 ל-2, אז יחס השטחים זה בריבוע. 1 בריבוע זה 1, 2 בריבוע זה 4. כלומר היחס 1 ל-4. אז אם זה S, זה אמור להיות 4S. כל זה. עכשיו את זה. בואו נראה את זה. אני יכול להראות את זה אולי בשתי דרכים. אני יכול להראות שזה וזה דומים, אבל מה יצא לי פה? כן, בעצם, בואו נראה רגע, 90, 90 מינוס אלפא, וזה 90, 90 מינוס אלפא. אז שני זה מתאים לשני Y. לא כל כך, לא כל כך מצליחים בין היחס. אבל תראו, אני לא מתרגש ממש כאילו בקטע הזה, אני אסביר לכם למה. תראו, יש, זה S, זה ההגדרה הבסיסית הייתה, שזה S, אוקיי? אני רואה, סימנתי פה יפה Z ו-Y, אני יודע ששטח המשולש ישר זווית זה ניצב כפול ניצב חלקי 2. כלומר, Y ניצב כפול ניצב חלקי 2, זה נותן לי את השטח, מה השטח S. אז Y כפול Z שווה 2S. בואו נחזור למשולש הזה שאנחנו רוצים למצוא אותו, לבטא אותו, DFC. ממה הוא בנוי? ניצב כפול ניצב חלקי 2. Y כפול 2Z חלקי 2. Y כפול 2Z חלקי 2, שזה בעצם YZ. ו-YZ יצא לי 2S. אז זה לדוגמה, אתם רואים כל עוד משוטטים ועושים דברים נכונים, מגיעים לפתרון. תוך כדי שאני מסתכל, אז אני אומר, בעצם, הלו, השטח הזה שווה צלע הזו כפול הגובה, זה הגובה, והמשולש הזה שווה צלע הזו כפול הגובה. יש להם את אותו גובה, כן? אבל הצלע הזו גדולה מזו פי 2, אז השטח של זה פי 2 מזה. גם אפשר. מה שעשיתי קודם זה בנוי בעצם על העיקרון הזה. כל עוד הולך, הולכים שלב שלב, צעד אחר צעד ובוחנים הכל, אפשר להגיע לכל. בסדר? אז יש לנו 4S ו-2S. BFC. אוקיי. חשבו את יחס, מה זה יחס הדמיון בין משולש DAB, DAB, ובין המשולש BFC. המשולשים שראינו קודם שהם דומים, חשבו את יחס הדמיון בין המשולשים. ננסה לראות אם יש משהו עם הצלעות.
ככה בהסתכלות, האמת, אני יכול לעשות פה איזה משחק עם גבעים, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, זה נראה לי עמוק מדי. מה שכן אני יכול, אני ברור לי שכנראה אנחנו מבטאים את היחסים של הצלעות באמצעות S. אני צריך לדעת כמה, אם אני יודע כמה השטח של המשולש ABD ב-S, אז אני אוכל למצוא איזה יחס דמיון, כי שניהם יבוטו באמצעות S. אז אם נתבונן טוב, אני מסתכל טוב טוב, אני אומר, רגע, זה מלבן בסך הכל, נכון? זה וזה אוטומטית משולשים, נכון, חופפים. אפילו לא צריך להסביר, צלע זווית צלע, כן? צלע זווית צלע. השטח של זה והשטח של זה שווים. כמה שווה השטח של DS, DCB, כל זה? 4S ועוד 2S, 6S. אני גם תמיד במחשבה למה שאלתם אותי. בהנחה שהם תמיד ימשיכו לשאול שאלות עם סעיפים שקשורים אחד לשני, ולא יום אחד יתחילו לנתק סעיפים זה מזה. למה שאלתם אותי קודם לבטא את זה, לבטא את זה? אני רואה שזה 6S, אז גם זה 6S. מי זה גם זה? DAB, כל זה 6S. אז אם זה 6S, אז זה 5S. כן? המרובע הזה. יכול לשאול אותי באותה שאלה, הבא את שטח המרובע A, B, F, E באמצעות S. אוקיי. היחס הדמיון בין A, D. רגע. בין הגדול לקטן, נכון? DAB, בין DAB לבין CFB. אז יחס הדמיון, או יחס השטחים של משולשים דומים, הוא כיחס הדמיון בריבוע. אז נניח יחס הדמיון זה DA חלקי BF, בריבוע זה שווה ליחס השטחים. מה יחס השטחים? 6S חלקי 4S. S ו-S מצמצמים, יוצא שיחס הדמיון DA בריבוע, DA חלקי BF בריבוע שווה ל-3 חלקי 2, אז אם אני רוצה את היחס של הדמיון, נוציא שורש. כן? שורש זה יהיה יחס הדמיון. השורש פה מתבטל וקיבלנו שיחס הדמיון הוא שורש 3 חלקי 2, או שורש 1.5. נסמן DE ב-A. DE זה בעצם כל ה-X'ים שלנו. DE זה A. אז יופי, לא נוצר פה בלבול, כי אני בעצם בראש יודע שכל ה-X'ים שלי זה A. אני יכול להשתמש ב-X'ים, אבל בסוף להחליף את ה-X ב-A. אני לא רוצה להתחיל למחוק את כל ה-X'ים ולרשום A. הביאו את אורך האלכסון BD באמצעות A. BD. באמצעות A. אז, טוב, אני יודע שיחס הדמיון, נניח, את BD באמצעות A. BD. מילים אחרות, את Y באמצעות A. אז כבר גילינו שיחס הדמיון, BD, איפה זה? BD חלקי BC, זה שורש 3 חלקי 2, שורש 3 חלקי 2. BD חלקי BC. מי זה BD? זה מה שאני צריך? זה שני Y? או... רגע. BD. חלקי BC. BC זה שני X, X זה A. שני A. אז BD שווה שורש 3, 2, כפול שני A. אפשר לשחק עם זה, אני אקח מחשבון רגע. שורש 1.5, נכתוב את זה קצת יותר יפה, כפול 2. זה שורש 6. BD שווה שורש 6A. פשוט מאוד. אמרו לי זה, עשיתי את יחס הדמיון בין הצלע הזו לצלע הזו. כן, זה היתר במשולש הזה וזה היתר במשולש הזה. עשיתי את יחס הדמיון וביטלנו את BD. ניקנו פה קצת, אנחנו בסעיף A2 ואחרון, הביאו את קוטר המעגל החוסם את מרובע EABF, את המרובע הזה, EABF. אתם יודעים, אני אפילו אעביר אותו בעדינות, לא חובה, אבל רק לשם המחשה. EABF באמצעות A, הביאו את קוטר המעגל החוסם את המרובע הזה, כלומר, הקוטר של המעגל הזה. איך אני אדע מי זה הקוטר? אז בואו נראה רגע. אני רואה פה עוד מהסימון הקודם, מחקתי הכל, אבל השארתי את הסימונים שהיו רלוונטיים. אתם רואים פה 90 מעלות? משפט אומר, זווית היקפית, הנה. זווית היקפית ששווה 90 מעלות נשענת על קוטר. אם אני רואה זווית היקפית שהיא שווה 90 מעלות, אז היא נשענת על קוטר. והמשפט גם הפוך.
סליחה, זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות, והמשפט הוא הפוך. אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. אני רואה את הזווית הזו, EAB, היא זווית היקפית. נכון? הקודקוד שלה פה, הנה הקודקודים, הנה הקצוות, הקרניים, היא זווית היקפית. היא שווה 90 מעלות, אז היא נשענת על קוטר. כלומר, הקוטר זה בעצם EB. ואני צריך למצוא אותו, לבטא אותו באמצעות A. אני מסתכל טוב, אני רואה שזה משולש ישר זווית, אם היה לי את A-B, כי זה כבר A, יש לי את זה, A. אם היה לי את A-B מבוטא באמצעות A, הייתי יוצא, מוצא, מבטא את E-B באמצעות A. האם אני יכול למצוא את A-B? שימו לב, עוד פעם. זה סעיף H2, היה לפני זה סעיף H1, שאמר לי, לבטא את B-D. תבטא את B-D. זה שני A, וזה מצאנו, ביטאנו את B-D, זה זה, שורש 6. A. אז אני בעצם כשאני עושה קשר בין הסעיפים, אז אני כן מכוון אותי למצוא את AB. נעשה פיתגורס. AB בריבוע ועוד Z בריבוע שווה ל-Z בריבוע, שורש 6, A, כל זה בריבוע. אז AB בריבוע ועוד 4A בריבוע שווה 6A בריבוע, כן? זה מתבטל, נעביר לצד שני. AB שווה, AB בריבוע שווה שני A בריבוע, חיסרתי. אני אחזור לפה, אני לא צריך את AB, אני צריך את AB בריבוע, כי אני הולך לעשות פיתגורס. אז בעצם, EB בריבוע שווה ל-AE בריבוע, כלומר ל-A בריבוע, ועוד AB בריבוע. מי זה AB בריבוע? זה, שני A בריבוע. שווה 3A בריבוע, ולכן EB, שזה הקוטר, שווה לשורש של זה. שורש של Z משאירים שורש 3, ו-A בריבוע זה A. בסדר, חברים, השאלה הזו לא קשה למי שעובד בגיאומטריה. היה אפשר גם להגיע לכל הדברים האלה בכל מיני חישובים קצת יותר בסיבוב יותר ארוך, אבל בסדר, היא בסדר, היא סבירה, אני לא ראיתה איזה בעיה או הצקה או הטעיה, זה הכל. יופי, חברים, שמחתי לעזור לכם, אני דואר לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות, ביי.